אנחנו שמחים להיות פה איתכם ורוצים להגיד שאנחנו מאוד גאים הן במארחים והן באורחים, ולפני הכל תעשו לעצמכם כפיים ולא לכם לעשות כפיים. אחד, שתיים, איזה ערוץ מקומי יושב מול המסך ותוהה במקומי במערד. אפילו זה שבחרתי בו לא נראה מודאג מזה שאין לי בכלל אני לסמוך, בטח לא עליו, אבל כאן רק מתחיל הברוך, כי כל הנבחרים יאוש אחד ארוך, חבריו לכיסא לא יותר טובים ממנו, שיבוש של פורטוניסטי שברגע שצריים איננו קרח מגומם, צבע גואש מגומם, שכחו מה הוא כאב, מדי יום הופכים אורם משל היו זיקיות, איש בהם אינו רוחץ ידיים נקיות. אולי אני האידיוט שלא מבין את מעשים, פחות חשובים מתדמית שמתקשה להירגע, אני צריך חבית הדינמית ושלא מצליח לזכוח, מנסה מתי הפך בית הנבחרים לבית הכיסא. אין לכם באמת תירוץ, חליפות מסמות קצרות, מי שנת כנראה רצות, ציירים שזו ספירה לאחור עד הפיצוץ. אין לכם באמת תירוץ, צים שמשווים מאותן השעות את כל העניפות במדת יותר מדי גדולות, מפריחים הבטחות הנוגעות לצרות של כל האנשים בתוך כל הבתים בהם כל המקלטים פתוחים. אם אין בזה חדש אז אין לא חדשות, המעגל הזה חייב להישבר, החליפות איבדו מזמן את הזכות לדבר, איתונציה של מטיף בטון תקיף, כאילו לא יודע שעצמך אתה מגיב, באלף ואחד מקורפים לתקנים, יועצים מאפרים כותבי נאומים, אדון חליפה לא נגבל אליך סתם, אני זה שמשלם את המסורת של כולם. אין לכם באמת תירוץ, חליפות מסמות קצרות, מי שנת כנר עצוץ וירדים שזו ספירה לאחור עד הפיצוץ. אין לכם באמת תירוץ, חליפות מסמות קצרות, מי שנת כנר רוצה לשדר לכן, רק האנשים יכולים לייצר אפיק אחר, כביש עוקב חליפות שווה להתאמץ בשבילו, זה יכול לקרות עוד ככה לא אישיש לעצמו, דמיינו לעצמכם שכולנו נעשה את המרב, נצא מהמצב אליו נקלענו, לא נרשה להם להתעלל בחסכונות, להכניס להם המיוזד שלהם לתוך הקצבאות, להפלות בין אלמנות, לסבסף בין פעילים, לגזור קופות למען חשבון, אחינו הנכים, דמיינו לעצמכם שכך החיות על גורלנו, נפסיק לתת נחרות לך הרבה גם עלינו, תבין שההבדל אותנו יודעים לטובי בנינו, עינינו לשם הרבה ולא הבאנו ונאמר דיינו, בחליפות נחזיר למקומן הנכון, עמוק עמוק כתב דפי העיתון.